אנחנו קמים בבוקר ומקווים ליום נהדר, אולם הצצה קטנה בעיתון מכירה את הנשמה. אין יום שאנחנו לא נתקלים בכותרת. חטף מכות רצח בגלל אופניים, עלייה תלולה בפשיעה במוסדות החינוך, חזיזים ונפצים בטירת הכרמל, בני נוער חרדים שהוצאו ממסגרות חינוכיות נזרקו ממשפחותיהם. רבות מהמשפחות התנכרו לילדים שמצאו את עצמם ברחוב. רחובות הזעם, רבים מהנפלטים מוצאים ברחוב את הכבוד שמעולם לא היה להם בבית. זה רק שאלה של זמן עד שהנוער הזה מוצא את עצמו בכותלי בית המשפט, אשר שולח אותם למעונות או בתי סוהר עקב ביצוע פשעים חמורים. לא למדתי. למעשה, בגיל 12, שהתחלתי להתגלגל ברחובות, הכרתי הרבה דברים, הכרתי את הסמים, את הפריצות, גנבות, את כל הדברים שהרחוב מציע לך ואת הכסף הקל. בגיל 13 וחצי כבר היה לי 13 תיקים, גם על אלימות, על פשע, על תקיפות שוטרים. למעשה בגיל 14 כבר נשפטתי, קיבלתי 18 חודש. אחרי שבועיים מעצר שהייתי, הגעתי לפה. לא אם תן לי רק טיפת מזל, תן אהבה בלבבי. כן, גם במצב הזה צריכים טיפת מזל, כי לא בכל מעון יש את אותם התנאים. במעון גילעם יש לנערים תנאים שחלקם מעולם לא חלמו עליהם, וזאת הודות לעמותה למען גילעם. הצטרפתי לגילעם לפני הרבה מאוד שנים, קשה לי אפילו לספור, זה יותר מ-28, כמעט 30 שנה. המנהל של גילעם דאז היה סטודנט באוניברסיטת חיפה, והוא הזמין אותי. ואני עמדתי גם בראש הקרן לזכרו של הבן שלי, קרן רון, שעשינו פרויקטים חברתיים. היא רצה לעניין אותי כנראה בזה. אני מוניתי ליושבת ראש, ואני מילאתי את התפקיד כמה שזכור לי לפחות 2 קדנציות, זאת אומרת שנים, ואחרי שגמרתי את התפקיד כיושבת ראש, המשכתי להיות פעילה. אנחנו, העמותה, תומכים במקום הזה, באותם מקומות שהנערים זקוקים ליד נוספת, שאינם מקבלים את זה מהמדינה. הנערים האלה מקבלים תשומת לב לימי הולדת. חלק מהם פוגשים את מתנת יום ההולדת בפעם הראשונה בחיים. הנערים האלה למעשה הם פושעים קטנים. למה אתה חושב שצריך לתת להם את התשומת לב הזאת? ילד בעיניי הוא לעולם איננו פושע. הוא הגיע לאן שהוא הגיע מבלי שאני אכנס ואבדוק מה היו הנסיבות ומה היו הגורמים שהביאו אותו להיות במקום שהוא נמצא. לאורך המסע, עם כל חלום, עם כל מבט, אמא. בגיל 3 אמא שלי התאבדה. אבא שלי היה קלפן, בן אדם שלא עמוד שדרה, תמיד איים עליה שהוא ייקח לה את הילד. הייתי נוכח, זה היה ביום שישי, בבוקר, אני חזרתי מהגן, אני זוכר את זה, זה היה בגיל 3 ו4 חודשים בערך. השכיבה אותי לישון, וכשקמתי כבר תלתה את עצמה בחלום. מאז היה לי הלם ילדות, ואני רק בגיל 5 זוכר את שאר הדברים, שהייתי יושן פה יום ויושן פה, כל פעם מבית לבית. אצל הסבתא זה הייתה המקום הראשון שהגעתי. בגיל 5.5 כבר הלכתי לפנימיה. עברתי שם בגיל 8, אני חושב, התעללות מינית, פעם ראשונה. יצאתי גם מזה, הייתי תחת השפעה של כדורים ותחת השפעה של רטלין כל הזמן. בן אדם בלי מסגרת, בגיל הזה, בלי הורים, בלי אנשים שתומכים, אתה מתגלגל. בגיל 12, פחות או יותר, אחרי שעברתי שם די הרבה דברים, עברתי לבית של הסבתא.
אבא שלי עוד פעם התחתן, התחתן עם אישה נוספת שהקים את המשפחה, ואני חשבתי שהנה כל רגע הולכים לקחת אותי מפה ולמעשה יהיה לי בית תומך ואוהב, וזה לא קרה, וזה גם היה איזה סוג של משבר, אז יצאתי משם והתגלגלתי ברחובות. אנחנו מגלים שהבית לא כל כך תפקד ברמה של סיפוק צרכים, אם זה רגשיים, אם זה פיזיים, הצבת גבולות, דברים מאוד מאוד בסיסיים שכל ילד אחר מקבל, והילדים האלה מצאו את עצמם מסתובבים ברחובות, מחפשים את הצרכים הפיזיים, את האוכל, את הכסף, ואת הצרכים הרגשיים, את התשומת לב, את ההתייחסות שהם לא זוכים לה בבית, הם מחפשים אותה הרבה פעמים בחוץ בקבוצת השווים, והרבה פעמים מוצאים אותה בקבוצת העבריינים. לגיא לא הייתה טיפת המזל כשהגיע לגילעם מבחינת התנאים הפיזיים. היה מקלחות משותפות לכולם, לא כמו שהיום לוקסוס, מקלחות, חם, קר, היה חדרים. פעם הראשונה זו הייתה אחת החוויות הקשות שהיו לי. אני הגעתי לגילעם בלי לדעת בעצם לאן אני מגיעה. ידעתי שזה מעון נעול, אבל מה הפירוש של מעון נעול? לא הבנתי. הגעתי וראיתי חומות עם גדר תיל מלמעלה ודלת פח גדולה עם איזה אשנב קטן, וצלצלתי בפעמון ודרך האשנב הציצה עין, זה היה השומר שפתח לי את הדלת. נכנסתי פנימה למעון, ראיתי מבנים, סורגים על החלונות, סורגים עבים מאוד, ופתאום חשבתי לעצמי, כאן גרים ילדים. זה היה נורא. ההמשך היה עוד יותר גרוע, כי נכנסתי לאחד החדרים, מיטות סוכנות, 2-3 מיטות בחדר. זה היה חורף עם שמיכת צמר אחת. אני הייתי המומה ממה שראיתי שם. איך אנחנו יכולים לתת לילדים לגור בתנאים כאלה, ואיך אנחנו רוצים שישתקמו. אני זוכרת שחזרתי הביתה וסיפרתי לבעלי תוך כדי בכי על מה שראיתי שם. ואז ידעתי, שם אני אהיה, לשם אני אתנדב. אותו לילה לא ישנתי מכאב לב, לדעת, לחשוב רק מה יקרה עם הצעירים האלה, מהו העתיד שלהם. אתה מגיע למקום מאוד מאוד סגור, מאוד מפחיד בהתחלה. אתה לומד מושגים, כל אחד בא ממקום אחר, עם רקע אחר, עם... לא זוכר, אז היינו בביתן 13 ילד או 12 ילד, משהו כזה. חיינו ביחד, היה מדי פעם דקירות, היה מכות, היה ריבים, אנשים חותכים, אנשים... היה חברה אחרת, שונה יותר. והחלטתי שאני לא רוצה להיות לא במקום הזה ולא בבית סוהר או במקומות אחרים. אני רוצה לצאת ולהמשיך הלאה. היום זה שונה, זה מסגרת הרבה יותר נוחה לנערים. יש פה אווירה, אני יכולה להגיד חמה. זה לא בית סוהר, אלא זה מעון חינוכי. לנסות דרך החינוך, שאני מאמינה בחינוך, לא רק להעניש אותם. העונש הוא שהם במקום סגור, הם כבר לא חופשיים. אבל המטרה היא להחזיר אותם לדרך הישרה. וזה לא קל. נערים שלנו שהם מגיעים אלינו, ואני נוהג לומר, גילם הוא משול לחדר טיפול נמרץ בחדר בית חולים. האווירה שם זה עבודה נהדרת של כל הצוות שעובד בתנאים קשים. המדריכים שם אנשים נהדרים. אני כשהייתי חניך פה, רמי היה אז מדריך, אחד האנשים הנפלאים שהכרתי. אני חושב שהשפיע עליי מאוד. עוד אגב אנחנו שומרים על קשר. במשך תקופת הפעילות של העמותה חלו שינויים משמעותיים במעון. יש במעון אולם תרבות שנתרם על ידי תורם מהולנד. מגרש כדורסל שמשמש את הנערים. מחשבים לפעילות של אחר הצהריים. יש ספסלים ופרגולה שנתרמו על ידי קבוצת אנשים נפלאה.
6 אנשים שנפגשים על כוס בירה. הכספים שנאספים בעמותה הם בעיקר מערב התרמה, שאנחנו מרימים שנה בשנה. כשהלב בך נצבט מכל חיוך, מכל מבט, אתה נזהר, אתה יודע, וחוץ ממך... בערב ההתרמה נמכרות עבודות אומנות של החניכים שנעשו במסגרת לימודי הנגרות. בגילם יש לנו 2 מרחבים, מתחילים מהמרחב המוגן שזה הנעול, ומסיימים את השלב האחרון מההוסטל, שזה השלב הרביעי, שם יוצאים לעבודה או ללימודים, וכרגע הוא נמצא בתהליך שהוא בשלב הזה ולקראת חזרה אל הקהילה, אל הבית, אל חיק משפחתו. אפילו אחרי כל הדברים הקשים ואחרי כל שאמא שלי נפטרה ולא היה לי משפחה ולא היה לי בית וגדלתי ברחובות, אבל הבנתי שאני רוצה להשתקם ולהצליח בחיים בלי שום קשר. ובסופו של דבר הצלחתי לעלות על דרך המלך. מצאתי עבודה, יום אחד הבעל הבית בא ואמר לי, בוא תקרא, בגיל 17.5 לא ידעתי אפילו לקרוא. ואז הוא התחיל לדובב אותי, שאל אותי מה עם הצבא, הם לא מגייסים אותי. קיבלתי פטור מצה"ל של אי התאמה לצה"ל, והוא בטעות היה קצין מיון כאילו, בבאקו, והוא החליט שהוא לוקח אותי על עצמו בשביל לגייס אותי. הלכתי, למדתי עד 8 שנות לימוד, אחרי זה עברתי את המבחנים, התגייסתי לצבא, הלכתי לחוות השומר. אחת המסגרות הטובות שיש בצה"ל, זו מסגרת גם מלמדת ומעבירה אותך לקורס הכשרה. סיימתי קורס 10 חודשים בתדמור. הרגשתי שהצבא כל כך תרם לי, רציתי לתרום בחזרה, עברתי להיות בגולני במוצב. גיא עובד כשף במסעדה איטלקית במטולה. הוא אחד הרווקים המבוקשים באזור ויש לו עוד הרבה תוכניות לעתיד. גיא, כמו חניכים אחרים שהשתקמו, מופיעים בפני בני נוער במסגרות שונות ומספרים את קורות חייהם. בכך הם מחזירים תודה לחברה ומוכיחים כי יש גם דרך אחרת, ללא אלימות. יש תקווה. הופעתי לפניכם בשנה שעברה בערב ההתרמה הקודם. באותו ערב אמרתי שחלומי הגדול הוא להתגייס לצבא. כיום עומד אני בפניכם, לאחר כ10 חודשים שאני משרת בצבא ההגנה לישראל ובחיל הלוגיסטיקה. תמשיכו להאמין במה שאתם עושים. תודה רבה. גדולים בלילה רוביס כוכב ובהפוכה בשיר חדווה ובהפור נסתר הללויה הללויה הודו כאל הודו כתוב זמרו הלוך הלל רמו בשיר חדווה ובהפור